היום נדבר על עניין קצת גבוה יותר מהממוצע, נושא של אהבה, ולא סתם אהבה, אלא אהבת השם. דבר שלא כל כך רגילים לעסוק בו, אבל בקריאת שמע אנחנו אומרים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. העניין הוא שהרבה יותר קל לאהוב את האדם שעומד מולנו, את החבר או את ההורים, את הילדים, אבל אהבת השם זה נשמע משהו, סוג ארטילאי כזה, את מי בעצם אני אוהב. יש אמנם אנשים שחיים את הבורא ביום יום וברור להם את מי הם אוהבים. הם מרגישים שהם אוהבים את הקדוש ברוך הוא כי זה הם. אגב, אהבה טהורה היא עונג שאי אפשר לתאר. ואהבת השם היא מעל כל סוגי האהבות האחרות. אבל השאלה היא כיצד מגיעים לזה. הבעיה העיקרית היא שאדם יודע שיש בורא לעולם, אבל הוא לא רואה אותו, אז הוא מרגיש קושי. אני יודע שיש אלוקים, אבל לאהוב את מי שאני לא רואה. לעצמי לקחתי מוסר גדול ממשחק הזה, מבצע אפשר לקרוא לזה, שעשו בכיתה של ביתי, בבית הספר. שמעתי אחר כך שעושים את זה בעוד מקומות. המורה אמרה להם שבשבועות הקרובים, כל תלמידות הכיתה התחלקו לגמד וענק. כל אחת היא הופכת להיות או גמד או ענק. וכל גמד הוא ענק של מישהו אחר. כלומר, זה הולך כך. כל תלמידה על פי הגרלה מקבלת פתק באופן סודי ביותר. מי בעצם הגמד שלה? ואז היא בתור הענק אמורה אחת ליום, אחת ליומיים, להפתיע אותה ב... דברים נחמדים. היא יכולה למשל להגיע לכיתה ולמצוא לשולחן ממתק עם פתק יפה שמונה וסופר ומשבח את מעלותיה האמיתיים. את כל כך נפלאה בכך וכך. היא רואה את זה. היא יוצאת להפסקה ולפתע באה מישהי ואומרת לה, אמרו לי לומר לך שתלכי למקום פלוני. היא הולכת לשם ומגלה שוב הפתעה כלשהי שמפתיעים אותה. לפעמים מדובר באיזה עבודות יצירה מורכבות שהשם נמצא שם בפנים, שמה, אתן דוגמה שהבת סיפרה לי, תלמידה בשם מרים, הגיעה לכיתה, מצאה שהחביאו לשם ליד מקומה, איזה סוג של מארז כזה שכולו עשוי מממתקים, שהענק הכין לה, יש שם את משה בתיבה, שוב, הכל ממתקים, קנה סוף שעשויים מגליליות כאלה, רואים שם את מרים, שגם היא בובה שעשויה מממתק, עומדת וצופה ומסתכלת. בקיצור, מערכת נפלאה של ממתקים, עיצוב יפה, עם פתק מצורף, הטובת לב כמו מרים שהשגיחה על אחיה הקטן. לא תמיד יצירות בסדר גודל כזה, אבל דברים יפים ונחמדים. לאחר כמה שבועות של המשחק, המבצע הזה של גמד וענק, מגיע יום ההתגלות. ואז לפתע כל גמד מגלה מי היה הענק שדאג לפנק אותו ולשמח אותו כל השבועות האלה. זה נועד להרבות אהבה ואחדות בכיתה וזה מחולל נפלאות. כעת בואו נשאל את עצמנו. כשכל גמד מגלה את ההפתעה ואת הממתק שהענק הכין לו, הוא ראה את הענק? הוא לא ראה. הוא יודע מי הוא? הוא לא יודע. אבל כשהתלמידה רואה שאותו ענק, אותה חברה, הכינה לה, כשהיא רואה את הדבר, היא לפתע מרגישה סוג של אהבה פנימית כלפי מי שהביא לי את זה. אני לא יודעת מי זו, אבל יש כאן מישהי שעשתה את זה למעני, תרחה עבורי, היא מרגישה סוג של אהבה, היא מתגעגעת ליום שהיא תראה אותה והיא תדע מי זו שעשתה את הדבר היפה הזה. זה לוקח זמן, כמה שבועות, עד שמגיע יום ההתגלות. אבל האהבה התחילה כבר הרבה לפני. כך להבדיל, כשאנחנו יושבים עם עצמנו, וזה שווה פעם ביום לשבת כמה דקות, לחשוב עם עצמנו, מאיפה יש לי את כל מה שיש לי? היד שהיא משמשת כמנוף עם אצבעות, מקלות כאלה שהן מתקפלות בצורה נפלאה, יש כאן גם איזה סוג שאפשר גם להחזיק כוס ולהרים, מערכת נפלאה כזו, עיניים, מה היה קורה עם אלון העיניים, אבל היו בכף הרגליים למשל, איך היינו מסתדרים? העיניים במיקום נפלא, מצלמות, מצלמות, ההולך, מצלם, היום רובוט מחכה את האדם.
השיניים שבפה, חותכות מקדימה, תוכנות מאחור, הלשון שלשה את המזון. מי סידר לי את המערכת הנפלאה הזו, מערכת החיסון? מי נתן לי את כל מה שיש לי? יש בורא עולם שדואג לי. אני לא רואה אותו, נכון, אבל אני יודע שהוא נתן לי את הכל, ממילא מתפתחת אהבה כלפי בורא עולם. הזוהר הקדוש אומר שכשאדם נפטר מהעולם, ניתנת לו רשות, כלומר יכולת לראות מה שלא יכל לראות. כל אדם לפי דרגתו גם רואה ומשיג השגות רוחניות במה שנוגע לאור האינסוף, לאור האלוקי. הוא לא רואה את האלוקים במובן של ראייה שאנחנו מכירים כאן בעולם הזה, אבל הוא זוכה להשגות מסוימות. ואז הוא גם מרגיש הרבה יותר מי זה שדאג לי כל הזמן. יש זמן של התגלות. אבל גם כשלא הגענו לזמן הזה, עצם העובדה שאדם יודע שיש מי שנותן, מי שמעניק, הוא אוהב. מהיבט נוסף. אתה או את יושבים בבית, לפתע הטלפון מצלצל, מרימים את הטלפון, שלום, ומדברים שם באנגלית, ואומרים לך שאנחנו כאן מצלצלים מארמונו של חואן קרלוס, מלך ספרד, המלך רוצה לדבר איתך. אני, המלך, מה לי ולא, אתם עובדים עליי? אומרים לו, לא, ברצינות. אז הוא עושה את הבדיקה שהיא הכי טובה כדי לוודא שלא עובדים עליך בטלפון, אתה אומר, תנתקו, אני אתקשר לארמון. מנתקים, אתה מברר מה מספר הטלפון של ארמון המלוכה בספרד, מרים טלפון, שלום, זה נכון שהמלך מחפש אותי או שעבדו עליי? אומרים לו, נכון, כבר כמה ימים הוא מחפש אותך, רוצה לדבר איתך, דחוף. אתה מאוד נרגש, מעבירים את הטלפון למלך, אתה שומע אותו, באמת מדבר איתך. שלום, דבר חואן קרלוס, ומך שמעתי עליך. אני רוצה לומר לך שאני מאוד מעריך אותך, רוצה שיהיה לך רק טוב. בכל פעם שאתה צריך משהו, תצלצל אליי, אני לרשותך. לא תמיד אתן לך את מה שאתה מבקש, כי זה תלוי בהרבה גורמים, אבל אעשה הכל כדי להשביע את רצונך שתהיה מאושר. ולאחר שהשיחה כך מתנהלת, מסיימים את השיחה בשלום. איך אתה מרגיש לאחר סגירת שפופרת הטלפון? מה התחושה שמקבלים באותה שעה? עד היום לא הכרת אותו בכלל. אבל מתחילים להרגיש ניצנים של אהבה כלפי המלך הזה, שהוא מלך, יש לו מיליון עיסוקים, אבל הוא חשב עליי, הוא אוהב אותי, הוא רוצה לדאוג לי, הוא אומר שאני אפנה אליו מתי שאני רוצה. המשל הזה הוא כלום, הוא חיוור ביחס לנמשל על הקשר שבין האדם לבין מלכו של עולם. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אני אוהב אותך, בנים אתם להשם אלוקיכם, מתי שאתה רוצה תפנה אליי, אני אשתדל לעשות הכל בשבילך, לא תמיד תקבל, כי לא תמיד זה טוב לך. אבל אני אעשה הכל כדי שאתה תרגיש טוב. כמה צריך להרגיש אהבה ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך? כתוב לבבך ולא לבך. שני יצרים, יצר הטוב ויצר הרע. גם את היצר הרע צריך לרתום לעבודת השם. כמו קנאה, במקום לקנא בשני, אז קנאת סופרים תרבה חוכמה. הוא הולך לשיעור תורה, גם אני רוצה. זה נקרא להשתמש ביצר הרע לטובה. זה נקרא בכל לבבך. ובכל נפשך מוכן למסור נפש על קידוש השם. ובכל מאודיך, דברים שאדם מאוד אוהב, שזה כספו, אני מוכן להקריב את זה בשביל האלוקים, אם זה מה שהוא יבקש ממני. אהבה אמיתית באה לידי ביטוי בנכונות של הקרבת הכל. ואדם שמגיע לרמה כזו, הוא הופך להיות אדם מעונג, מאושר, שמח, מחובר וקשור לבורא עולם. אז נכון, מדובר בדרגה קבועה כפי שציינתי בתחילה, אבל לפחות נשתדל מדי יום לקחת כמה דקות להתבוננות בנקודות האלה שהזכרנו, כדי להטמיע בתוכנו ככל האפשר את אהבת השם לטובתנו גם בעולם הזה וגם בחיי העולם הבא. תודה רבה ובהצלחה.